I was born to be here that precise minute of history to help secure Israel. התאריך היה 29 במאי 1948, ומדינת ישראל הייתה בת שבועיים בלבד. משימת הקרב הראשונה של חיל האוויר הישראלי הייתה לתקוף את שדה התעופה המצרי הקדמי באל-עריש, שממנו יצאו המצרים להפציץ את תל אביב. בדקה האחרונה, המשימה השתנתה. הצבא המצרי התחיל להתקדם מכיוון תל אביב. 4 מטוסי מסרשמיט, מטוסי הקרב הראשונים של חיל האוויר הישראלי, המריאו על מנת לתקוף את הכוח המצרי. לונה נטרוביל, ויחד איתו מודי אלון, עזר ויצמן ואדי כהן. במשימה זו, הראשונה של חיל האוויר הישראלי, מטוסו של אדי כהן הופל, והוא נעדר עד עצם היום הזה. מטוסו של מודי אלון נפגע קשה בנחיתה. המשימה הייתה כרוכה במחיר כבד, אך הצבא המצרי לא התקדם עוד לעבר תל אביב, גם בשל מאמצי כוחות הקרקע שבלמו אותו. משום כך נקרא הגשר גשר עד אלון. ביום שישי, ה-25 באוקטובר, ביקר לואי משפחתו במוזיאון חיל האוויר. במהלך ביקורו, שב מול המצלמה אל אותם ימים הרי גורל. לו לנארט, שהוביל את גיחת מטוסי הקרב הראשונה של חיל האוויר הישראלי, נולד בהונגריה ב-1921, ובגיל 10 הוא היגר יחד עם הוריו לארצות הברית. בשנת 1940 הצטרף לכוחות חיל הנחתים האמריקני, עבר קורס טייס במרינס, ולחם בקרבות המזרח הרחוק נגד היפנים. Half my family survived and half my family went up the ovens of Auschwitz. I wanted to make sure that we had a country of our own that cannot be hurt, damaged or destroyed. ואכן, לו השתתף בקורס הסבה למטוסי מסרשמיט שהתקיים עבור חיל האוויר הישראלי בצ'כוסלובקיה והיה מראשוני הטייסים לטייסת הקרב הראשונה. לאחר שהשתחרר מחיל האוויר, לו לנארט עסק בתפקידים רבים. כיום הוא חלק את זמנו בין ישראל וארצות הברית. נדמה שגם במקרה זה תקפה אמירתו המפורסמת של סר וינסטון צ'רצ'יל, ראש ממשלת בריטניה בימי מלחמת העולם השנייה. Never in the field of human conflict was so much owed by so many to so few.